אני בחרתי בסיפור הזה מפני שבמשך שנים הטרידה אותי שאלה מאוד מאוד מעניינת, לפחות לתפיסתי, למה הסיפור הראשון שפותח מה שנקרא את תולדות האנושות מתחיל בסיפור שנלמד כסיפור של חטא. למה זה הסיפור? אז אני אנסה עכשיו להוביל אתכם בתוך, לקחת אתכם איתי למסע שבעצם אני עשיתי עם עצמי, ואני מקווה שבסוף תסכימו איתי שלפחות האכילה מעץ הדעת היא נעשתה מדעת. היא, ואפילו אני אוסיף על זה. אז ככה, כאן אתם רואים את הסיפור כולו מתמצא בציור של מיכלאנג'לו בקפלה הסיסטינית, גם האכילה, גם אקט הפיתוי, אם תרצו גם אקט האכילה, גם הגירוש, ואני אתייחס לחלק מהדברים. נוסח סיפור האכילה, נוסח סיפור בריאת האדם בבראשית פרק ב', ואני בכוונה מציין את סיפור בריאת האדם בבראשית ב', כי יש גם נוסח סיפור בריאת האדם בבראשית א', מציג איזושהי תמונה מאוד מאוד פסטורלית של העולם שזה עתה נברא, יש בו איזשהו תיאור מופלא של בריאת האדם, וגם מלווה בגרסה די פנטסטית של בריאת האישה, והאדם והאל, כפי שאתם רואים, מניח את האדם כמו איזשהו כלי, חפץ, בגן שהוא יצר ונטע בעדן מקדם, ובעץ הזה הוא גם מצמיח כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל. אני בכוונה מדגישה את זה, כי אני אחזור לפסוק הזה עוד פעמים רבות היום. ויותר מזה, גם האל נאמר לה, מספר או מפנה את תשומת ליבנו לשני עצים די מיוחדים, ועץ החיים בתוך הגן ועץ הדעת טוב ורע. מה שברור כאן, אלה שני עצים שלא נמצא שום דבר עליהם בשום מגדיר צמחים. את ההוויה הקסומה האידילית הזאת קוטע צו שיש בו גם היתר וגם איסור. מצד אחד נאמר לאדם, מכל עץ הגן אכול תאכל, את זה מותר לך, אבל ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. מה קורה בהמשך? אנחנו יודעים, האדם והאישה בוחרים שלא לציית לצו, ואוכלים מהפרי האסור, ואנחנו רואים שוותר האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה אימה ויוכל. אני לא את כל הפסוקים אקרא, רוב הפעמים אני אתן לכם להתבונן לבד. נשים לב אבל שאין שום איסור על אכילה מעץ החיים, וגם אין ניסיון לאכול ממנו, שזה מעניין כשלעצמו. האישה מתוארת כמי שאכלה לאחר התלבטות, שמקבלת גם ביטוי בשיחה שלה עם הנחש. דרך אגב, שניהם מעוותים את נוסח דברי האל, אבל זה כבר לעניין אחר. והאיש מתואר כמי שאכל מתוך שנענה להצעת האישה. עוד כמובן שפרשנים רבים במהלך הדורות לקחו את הרצף הזה של האירועים, ומכאן צמח הדימוי של האישה כגורם מסית, מדיח, גורם מפתה. גם בזה אני לא אסוק היום. מה גם שאני כמובן לא מסכימה, כי אלו באותה מידה אני יכולה להגיד, האישה חושבת והגבר נגרר. אז אני משאירה את זה לכם. המשך הכתוב כפשוטו מציג את הגירוש מגן עדן כתוצאה של עבירה על האיסור שהטיל האל על האדם, ונאמר לנו, כאן אין האדם היה החשש שלו, של האל, אין האדם היה עכשיו כאחד מאיתנו, ממנו לדעת טוב ורע, וישלחהו מגן עדן לעבוד את האדמה אשר מכם שם לוקח, מן האפר באת ואל האפר תשוב.
והסיפור הזה ממש נושא מאפיינים של סיפור של חטא ועונש. החטא ועונשו, סטייל המקרא, גרסת המקרא, כאשר האכילה מן הפרי האסור נתפסת כגורם הישיר בעצם למאבק הקיומי התמידי של האדם בחיי היומיום שלו, לכאב שנלווה ללידה, לסבל ולמוות שקיימים בעולם. הכל כמו שאומר לנו אורבך, הסיפור על האדם הראשון ועבירתו על האיסור לאכול מעץ הדת קובע במוחלט את הקשר הסיבתי שבין החטא לבין העונש. החטא הראשון הביא לעולם את המיטה, את חבלי הלידה. אני השאר כתוב לכם מול העיניים, יתרה מזאת הוא בא, מעשה אדם וחווה אינו אלא המועד בו החל המוות. הגישה הזאת שמובאת על ידי אורבך, היא גישה שאני אומצה באופן חם ביותר על ידי הנצרות, אני מבקשת להתמודד איתה, ולבוא ולהגיד, פרופסור אורבך היקר, אני מציעה עוד גישה לקריאת הסיפור, ועוד ניסיון להבין אותו. האכילה מכל מקום מוצגת כאקט של נפילת האדם, ממצב של ותחסרהו מעט מאלוהים, למצב של ארורה האדמה הזאת בעבורך וכן הלאה. האדם שבחר לאכול מן הפרי האסור מוצג כמי שאני רק, טוב, כבר שמתי את זה אז אני נשארת עם זה, שבחר הוריש לכלל בני האדם את התאווה, את היצרים, שהם הגורם שמוביל את האדם לחזור ולחטוא. אי הציות לפי הגרסה הזו מוצגת איפה כחטא שמשפיע על גורל האנושות, ואני באה ואני אומרת, רגע, אולי אפשר לקרוא את זה אחרת. אני אנסה היום להציע משמעות שונה לגמרי לקורות האדם הראשון. עצם העובדה שהמספר המקראי פותח, כמו שציינתי מקודם, את תיאור ההיסטוריה האנושית בסיפור אודות אי ציות לאיסור האל, עשויה להצביע על כך שלאיסור, כמו גם להפרה שלו, יש משמעות מעבר להסבר שכל כך שכיח, מעבר להסבר של נפילת האדם. יתרה מזו, אני אבוא ואטען שאפשר שהפרת הצו היא בבחינת שלב נוסף והכרחי בתהליך בריאתו של המין האנושי. מה גם ששם העץ שמפריו אכל האדם מהווה עדות לכך שלפנינו סיפור סימבולי לגמרי. ואם יש לי סיפור רמזים לסימבוליות, אז התפקידי כקוראת לבוא ולשאול את עצמי מה המשמעויות האפשריות שיש כאן. רק תתארו לעצמכם איזה אדם היה לנו, למשל, אם הוא היה מציית. איך זה היה משפיע על גורל האנושות, וזה ילווה אותנו בהמשך. באותו הקשר אני מעניין לציין, ויונה ציין היום העלה את העניין של את המיתולוגיות היווניות, הרומיות, אז גם המיתולוגיה היוונית מציגה את לידתה של הציוויליזציה האנושית כמבוססת על אקט של איציות. הנה התרבויות נפגשות. פרומטאוס גנב את האש מהאלים, ובכך הניח את היסודות להתפתחות האדם. גם הוא נענש על אי הציות שלו, אבל בדומה לאדם ולאישה הראשונים שאיתו, אין בו חרטה, והוא אינו מבקש סליחה, אלא מכריז, אני מעדיף להיות קשור לסלע, מאשר להיות עבד נרצע של האלים. ואני לוקחת את הכתוב הזה, ואנסה לראות את אותה אמירה, איך היא בעצם מקבלת ביטוי גם אצלנו בסיפור. לא רק שאי הציות הוא הכרחי, אני חושבת שהאדם הוזמן לאיציות. מה נראה את זה בהמשך? אז כדי לתת מענה לשאלה מדוע נפתח סיפור תולדות המין האנושי במקרא, בתיאור מקרה של איציות,
יש לבחון קודם כל את השאלה, מה טעמו האפשרי של האיסור הזה. נשים לב קודם כל שבספר המקראי לא נותן בעצם הסבר מושכל לאיסור עצמו. אבל משפשט הכתוב יכולות לעלות שתי סיבות. האחת, האכילה תוביל למותו של האדם. האם זאת סיבה? אני לא יודעת. הנימוק הזה נשלל על ידי הנחש, שבא ואומר לאישה, סליחה, האכילה לא תוביל למותכם, אלא האל מבקש למנוע מכם להידמות לו. במילים אחרות, האיסור לכאורה מבטא חשש של האל מפני האדם. איך הוא אומר? לא מותם מותון, כי יודע אלוהים, כי ביום אוכלכם נפקחו עיניכם, ואיתם כאלוהים יודעי טוב ורע. דברי הנחש מקבלים גם ביסוס בדברי האל, כאשר הוא מגרש אדם וחווה, והוא אומר להם, ויאמר, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע. מדברי האל, כמו מדברי הנחש, עולה כי דווקא האכילה, שמחייבת אי ציות לצו האל, היא שמאפשרת או גורמת להידמות האדם לאל. מכאן אפשר שהאיסור נועד לשמור על ייחודו של האל כבעל ידיעה ייחודית של טוב ורע, כאשר הסופר המקראי לא אומר מהי אותה ידיעה, ואני כמובן אנסה לדון בה, אבל ולא ברור, אם ככה, למה הוא מבקש למנוע את זה מהאדם? והאפשרות השלישית שכבר מופיעה בפניכם היא שמאחר שאנחנו עוסקים בסיפור בריאת האנושות, הסיפור נועד לעורר את האדם למרי באל, הסיפור נועד לעורר את האדם לאיציות כחלק מתהליך הבריאה שלו, כחלק מתהליך ההתפתחות של האדם כישות אוטונומית חושבת ובוחרת. רמז לאפשרות הזאת אני מוצאת בכתוב עצמו בספר בראשית, כי שימו לב לטקסט, איך נאמר לנו כאן. מצד אחד מסופר לנו שהאל ברא כל עץ נחמד למראה וטוב למאכל, ובהמשך נשים לב מה גורם לאישה לרצות לטעום, כי טוב העץ למאכל, שימו לב לדמיון בביטויים, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, וכולי. אז אני רואה בזה שהטקסט עצמו אומר לי, אני מכיל בתוכי את הזרעים למה שאני רוצה שאת, או כל קורא אחר, יבין מתוך הסיפור הזה. כדי לבסס את הגישה הפרשנית הזו, אני זקוקה למענה לשתי שאלות. אחד, מה ידיעת הטוב והרע עליה כנראה מדובר בסיפור הזה? ושתיים, מה לומד האדם בעקבות האכילה מן הפרי האסור? אז בואו נצא לדרך. מהי אותה ידיעת הטוב והרע? לשאלה הזאת יכולות להיות מספר תשובות, אני מציגה את כולן, כל אחד מכן מוזמן לאמץ מה שמעניין, מה שנראה לו נכון, או לאמץ את כולם. אני לא מאמצת את כולם, אבל כמובן שהכל טוב. כמובן שיש שיאמרו שמדובר ביכולת חשיבה, ביכולת הבחנה והכרה שכלית. שזה עלו ידיעת הטוב והרע, המילה ידיעה מכילה בתוכה את האפשרות של יכולת חשיבה והכרה שכלית. ואני שואלת את עצמי, האם באמת היכולת הזאת התגלתה לאדם רק אחרי אכילה? בפועל הסיפור מלמד אותי שלא, מפני שעוד לפני האכילה, האדם השכיל לתת שמות לבעלי החיים, ולא רק שנתן להם שמות, הוא אפילו ידע למיין אותם. ושימו לב למדרש כאן שמובא לכם מתוך אבות דרבי נתן.
קרא לבהמה בהמה, וחזר וקרא שמות לכל אחד ואחד. כשאני נותנת שמות, אני מייצרת מאפיינים. כשאני מייצרת מאפיינים, אני מצביעה בכאן על כך שאני מבינה את מה שאני רואה לפניי. המדרש הבא אומר את זה בצורה נפלאה, כשהוא קורא למה קרא, אומר רב יהודה, החסידה זו דיה לבנה, למה נקרא שמה חסידה שעושה חסידות? הענפה, שימו לב, שמנעפת עם חברותיה. לא רק זה שהוא, אם ככה, יוצר מיונים בתוך בעלי החיים, הוא גם יודע לאפיין את מה שמייחד אותם. בין אם זה נכון ובין אם לא, הדברים הם מצויים לפנינו. והדבר הגדול מכולם, זה כשהוא רואה את האישה, הוא יודע להבחין ולבוא ולומר, רגע, אני נבדל משאר בעלי החיים, אבל האישה הזאת היא עצם מעצמי, בשר מבשרי. ואז הוא, עכשיו, משמע, האדם היטיב להתבונן וללמוד מן הסובב אותו, עוד לפני שהוא אכל. ולכן, מתוך זה אני באה ואני אומרת, לא זו הידיעת הטוב והרע שמייחדת רק את האל. היא מייחדת את האל, אבל היא גם מייחדת את האדם, ואולי זה אחד הביטויים לצלם האלוהים שבאדם. אפשרות נוספת, סליחה, אפשרות נוספת היא שהמדובר ביכולת הבחנה מוסרית בין טוב לרע. ואז אני שואלת את עצמי את השאלה הבאה, האם סביר שהאל ביקש למנוע מן האדם יכולת הבחנה מוסרית? אין גם טעם בציווי עלו על מי שאין לו הבחנה מוסרית. עלו מי שנעדר הבחנה בין טוב ורע, בעצם לא ניתן לו בכלל לייחס כל עבירה. רק אדם שקיש לו הבחנה בין טוב לרע, שקיימת אצלו הבחנה מוסרית, בכלל ניתן לצוות עליו. או לבוא ולהגיד לו, היי, עברת עבירה, ולכן אתה צריך להניש. לכן אני גם פוסלת את האפשרות הזאת. האפשרות הבאה היא שעצם קיומו של הצו, כמו גם החשש שכבר ראינו שמובלע בדברי האל שחותמים את הסיפור, הן האדם היה כאחד ממנו לדעת טוב ורע, ואתה פן ישלח ידו ולקח גם מעץ החיים ואכל וחי לעולם, מצביעים על כך שהאדם נברא כבעל יכולת בחירה חופשית. ומתוך כך שהוא נברא מתוך יכולת, עם יכולת בחירה חופשית, הרי בעצם רק על מי שיש לו בחירה חופשית ניתן לצוות, כי אז הוא יכול לבחור אם לציית או לא. ומכל הנבראים, רק לאדם יש בחירה חופשית. עוד מרכיב של בצלם. אבל איזה חשש נלווה כאן לעניין? האדם שנברא בצלם אלוהים מוזהר מפני האפשרות שילקה בגאווה יתרה, שילקה בהיבריס, מאוד רלוונטי בימינו. היינו יראה את עצמו כאלוהים, וההיבריס מכונה בנצרות, ובצדק רב הם כל החטאים. משום שהיבריס מוביל להתפרקות של יכולת של הבחנה בין טוב ורע. היבריס מוביל להרס כללי, במילים אפילו יותר חריפות, להרס האנושות. מכאן שהידיעת הטוב והרע שממנה עליה מדובר, מכילה בתוכה בעצם אזהרה, כאשר האיסור עצמו נתפס כאזהרה, כפי שאנחנו רואים בדברי רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא אומר, אין ציווי בכל מקום אלא אזהרה. ושימו לב על מה הוא מבסס את האמירה הזאת שלו. הוא מבסס את זה על הכתוב בסיפור שלנו. ויצב אדוני אלוהים על האדם לאמור מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. בא האדם ובא רבי יהודה הנשיא ואומר, האיסור נועד לשמש תזכורת לאדם שאף שהוא נברא בצלם אלוהים,
והוא בעל יכולת חשיבה ובחירה, הוא בן תמותה. כעולה מן הכתוב, מות, כי ביום החליחה ממנו מות תומת. מכאן עולה גם האפשרות שהאיסור נועד להזהיר את האדם מפני חריגה מגבולות האנושיות שלו. האדם נברא, ומכאן שחוקי ההתהוות והכיליון חלים עליו, והטוב והרע המוחלטים חלים עליו, והוא אינו יכול להיות יוצר עולמות כאלוהים. זאת אומרת, ההזהרה היא כאן, בעץ הדעת לא תוכל, הטוב ורע יכולת ההבנה שלך את גבולותיך. הצו שמתיר את האכילה מעץ הדעת טוב ורע, מתואר גם כנחמד למראה וטוב למאכל, והכתוב הזה הוא לכאורה מיותר. מפני שמהתיאור של העצים, עץ הדעת טוב ורע ועץ החיים, נראה שלא מדובר כאן במשהו שאפשר לאכול אותו, או אם זה עצים למאכל, זאת תכלית קיומם. זאת אומרת, למה בכלל צריך להגיד לאדם, מכל עץ הגן אכול תאכל? ברור שהעץ שיש לו פירות אוכלים ממנו. מכאן שהאיסור לא לאכול מעץ הדעת טוב ורע, עשוי להתקבל כאיסור שרירותי לגמרי, מפני שלא ברור לנו עדיין למה דווקא מפירות אלה. אבל מה כן אפשר לבוא ולהגיד? שני העצים האלה שנמצאים בגן, עץ הדעת טוב ורע, עץ החיים, הם עצים אניגמטיים, וכשיש לי כאן עצים שהם אניגמטיים, אפשר שהצו שמתיר אכילה, ובא בעת אוסר אכילה, בא ואומר לאדם, תקשיב, העולם הזה מתנהג על פי עיקרון של שרירותיות. כשאני אומרת שרירותיות, אני מיד אסביר למה אני מתכוונת. זה אומר, נועד לבוא ולהגיד לאדם, השרירותיות הזאת משמע, יש גבולות לשליטה של האדם במה שקורה. אבל הוא בא ואומר לנו דבר חשוב מאוד נוסף, את חשיבות האחריות שנגזרת מתוך זה. את חשיבות האחריות שנגזרת, אני רק אקדים ואומר, כשאני אומרת עיקרון השרירותיות, כפי שכתוב לכם במצגת, אני אומרת יש שלילת הדטרמיניזם. היהדות שוללת באופן מוחלט את הדטרמיניזם, לפחות בחלק גדול. כשאני אומרת היהדות, אני עושה קצת הכללה, יש כאן ניסיון לבוא ולומר, הדברים הם אינם, ברגע שאני אומרת שיש שלילה של דטרמיניזם, אני מאפשרת את קיומו של עקרון הבחירה החופשית, כי בדטרמיניזם הדברים מוכרעים מראש, ואין מקום לעיקרון של בחירה חופשית, בעולם דטרמיניסטי, בעולם שיש בו רק סיבתיות, שדבר Y, X גורם לדבר Y ואי אפשר לעשות אחרת. בטבע יש את זה, אצל האדם לאו דווקא. ולכן אנחנו באים ואנחנו באים ואומרים שמתוך העיקרונות האלה, אנחנו נגזר עיקרון נוסף, עיקרון הבחירה, עיקרון האחריות האישית של האדם, מתוקף היותו בעל בחירה חופשית. עכשיו, אחריות אישית לא קיימת בעולם דטרמיניסטי. בעולם שיש בו עיקרון של שרירותיות, הטוב והרע לא מוחלטים. ולאדם יש אחריות לא רק בעשייה שלה, אלא הוא גם זה שקובע את משמעות הטוב והרע בהקשרי חיים שונים. אנחנו כולנו יודעים שיש טוב שהוא טוב בשעה מסוימת, והוא יכול להיות טוב רע בהקשר אחר. המסקנה הזאת חשובה משום שהיא בעצם מובילה אותי לעיסוק ולמתן מענה לשאלה השנייה ששאלתי מראש, וזו איזו דעת רוכש איפה האדם בעקבות האכילה. ואני מקווה שעכשיו, אחרי שאנחנו נעבור על הדעת שהאדם רוכש בעקבות האכילה, אני אוכל עוד יותר לשכנע אתכם בשמחה שיש לי לבוא ולומר איזה, כמה טוב שהאדם לא ציית.
מה שנקרא בזכות היציאות. אני, לי קל לומר את זה, כי אני אדם מרדני מטבעי. מכל מקום, התוצאה הישירה של האכילה מעץ הדעת טוב ורע, היא איננה מוות. התוצאה הישירה של זה היא, ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי עירומים הם. הנה עוד סיבה, כאן דווקא תמונת עירום מכוסה. וידעו כי עירומים הם והתפרו על עיניו ויעשו להם חגורות. השימוש בפועל ותפקחנה מצביע לנו באופן ברור על מצב של התעוררות ההכרה של גיבורי הסיפור. ולא רק של גיבורי הסיפור, גם שלנו, הקוראים. ואותה הכרה שמלווה את בחירתנו, את הבחירות שלנו בכלל, במהלך החיים שלנו. הפסוק הזה מבטא, כפי שאני אנסה גם להראות בהמשך, שלבים בהתפתחות ההכרה האנושית. שלבים בהתפתחותו של האדם החושב, האוטונומי. אבל, בתור שלב מקדים, אני אלך דווקא לפירוש הכי שכיח. המון פרשנים נורא אוהבים אותו. אני משאירה לכם את הבחירה אם אתם, אם הוא מוצחן ביניכם או לא. הפרשנים רבים טוענים שהאכילה מן הפרי האסור עוררה את ההכרה בקיומם ובכוחם של היצר והתשוקה המינית. הלו, והכינוי של העץ, עץ הדעת, אולי עשוי גם לתמוך בתפיסה הזאת, כי המילה דעת או השורש ידע, במקרא בעיקר, המשמעות שלה היא משגל, ידע, ידיעה אינטימית. מיד אחרי הסיפור שלנו, הסיפור הבא בפרק אחרי הגירוש, בפרק ד' פותח במילים, ואדם ידע את חווה אשתו ותהר ותלד וכן הלאה. זאת אומרת, להסביר את זה כהכרה בתשוקה המינית, אני יכולה לקבל לזה גם ביסוס בתוך הכתוב. והאפשרות הזאת גם נתמכת על ידי הכתוב בפרק ב', כשנאמר בפסוק הזה, ויהיו שניהם ערומים, והאדם ואשתו, ולא התבוששו. זאת אומרת, והפסוק הזה גם נדרש בצורה מעניינת. ואני רק רוצה שתשימו לב, אבל שההכרה יכולים לבוא ולומר, שהאדם שמכיר בתשוקה המינית, מתוך זה גם עולה שהוא צריך ללמוד לשלוט בתשוקה שלו. אבל המעניין הוא שיש לנו כאן את בתוך הפסוק הזה, יש לנו דרישה, רק שנייה, סליחה, כאשר העירום נדרש כפשוטו, כאשר אני רק לא זוכרת, שנייה, שימו לב למדרש, כאן דילקתי עליו, והיו שניהם ערומים, מלמד שלא ברא להם הקדוש ברוך הוא לבושים, והיו כבהמות, ולא היו מתביישים בעיריית ערוותם, ולפי שלא היה להם יצרה. זהו. הרבה אצל קבוצות מסוימות, אצל חזל, וחזל, כשאני אומרת חזל, אני מתייחסת לציבור רחב ביותר של אנשים שחי מאות בשנים, הם התייחסו למין כאל דבר בעייתי. יש לנו כאלה אפילו שעשו ניסיונות להתנזר ממיניות, והעמדה שאנחנו מוצאים בתלמוד היא תמיד שלילה של כל ניסיון להתנזר ממיניות. יש לנו אפילו במסכת יומא סיפור על זה שבני האדם ניסו, ראו ביצר המיני יצר רע, והם ניסו להתנזר ממנו, וקפצו המלאכים כולם ואמרו, רגע, אם בני האדם התנזרו ממה שהם קוראים יצר רע, העולם חרב, יחרב. והם ניסו שלושה ימים ועשו פוס, תפסיקו, אוי ואבוי. מכל מקום, העירום כאן נדרש כפשוטו, כשלב שבו מצוי האדם קודם לאכילת הפרי האסור. קודם לאכילת הפרי האסור, לכאורה האדם היה
ניטול רצון, ניטול חשיבה. הדחף המיני בעצם מצוי בו, מפני, כמו אצל הבהמה, מפני שאחרת הוא לא היה מתרבה. בפרק א' בספר בראשית אמרו לו פרו ורבו, אם לא היה לו דחף מיני, הווה אומר, לא הדחף המיני נולד בו, אלא ההכרה בכוח של הדחף, של היצר. ואז איסור האכילה מפרי עץ הדעת מתפרש כתלת מגבלות בתחום של יחסי מין. לא כל אכילה מותרת, לא כל משגל מותר. ויתרה מזו, היצר המיני והתאווה הרי נתונים באדם עוד קודם לאכילה. הרי האישה אוכלת בגלל התאווה, כפי שאנחנו רואים. אבל מה כן אנחנו מגלים? היכנעות לתאווה היא בעייתית. ומכאן שזאת המסקנה הראשונה שהם למדו. מה הדבר הבא שהאדם למד? לפי פשט הכתוב, לפני האכילה, האדם וחווה לא חוו תחושת בושה, שימו לב, ולא התבוששו. שניהם התוודעו לרגש הבושה רק לאחר שהם אכלו מהפרי האסור, כלומר, וידעו כי עירומים הם, ויעשו להם חגורות. עד השלב הזה לא היו מחיצות בין האיש לבין האישה, גם וגם לא בינם לבין הסביבה. האכילה גורמת להם ליצור הבחנה, להבדיל את עצמם מן הסובב אותם, והם מתאמצים להסתיר את מערומיהם בשל רגש הבושה שמתעורר רק כשהמחיצות מוסרות, כשהם אינם. פעולת ההסתרה, דרך אגב, מבטאת אולי את ההבנה שהחיים בחברה חושפים את האדם לעיני הזולת, ומחייבים הטלת סייגים כאמצעי לשמירה על האדם בפני, מפני עצמו. רגש הבושה הוא רגש נלמד. אנחנו לא נולדים איתו, ילדים הולכים עירומים וזה לא נוגע להם. אבל הוא אמצעי לשמירה על האדם מפני החולשות שלו, וההתעוררות שלו מהווה שלב בהתפתחות ההכרה בצורך בעמידה בנורמות של הסביבה שבה אנחנו חיים. לא מדובר בשלב זה בכלל בתחושת אשמה, רק בצורך לשלוט במידת החשיפה לפני האחר. מן הראוי להדגיש גם ששניהם מתוודעים ביחד להיותם עירומים. יש כאן ידיעה הדדית שמבטאת אולי גם את ההכרה של תפיסת האדם את עצמו, נעשית באמצעות האופן שבו הוא נתפס בעיני הזולת, או ליתר דיוק, באופן שבו הוא חושב שהוא נתפס בעיני האחר. לפי ז'אן פול סרטר, הפילוסוף האקזיסטנציאליסטי הגדול, שגם הוא כמובן חשב שאין שום מקום לדטרמיניזם, הבושה נובעת מכך שהאדם מרגיש, אני שמה לכם את דבריו, אני קצת אדבר מסביבם, הבושה נובעת מכך שאדם מרגיש שהזולת או האחר מסתכל עליו ודן אותו. היינו, הבושה מתעוררת רק בנוכחות הזולת, בין אם הזולת נמצא לידי ובין אם אני מדמיינת אותו. זוהי ראשיתה של התפתחות התודעה המוסרית, והיא הכרחית. אז אם אני אומרת שהאכילה, ושבעקבותיה בא ותיפקח נהכרחית, ומדובר כאן בהכרה בין טוב לרע, אומר לי כאן סרטר, זאת ראשיתה של התפתחות התודעה המוסרית, והרי יש לנו כאן קישור לסיפור שלנו. אני הולכת לסוף, הגוף מסמל כאן את העובדה שאנו אובייקטים חסרי הגנה, להתלבש זה בעצם להסתיר את העובדה שאנחנו אובייקטים, וכן לתבוע את הזכות לראות בלי לראות, היינו להיות סובייקטים טהורים. בצד ההתוודעות לתחושת הבושה, האדם אבל גם מכיר את תחושת האשמה. זהו עוד שלב הכרחי בהתפתחות התודעה המוסרית, שאפשרי רק שמתחבר,
רק כשאדם למעשה חווה את חוויית האיציות. ההתעוררות של תחושת האשמה מקבלת ביטוי בהמשך הכתוב הרי, וכתוב לנו, והתחבא האדם ואשתו מפני האלוהים בתוך עץ הגן. זאת ההתעוררות בהכרה בדבר קיומה של אחריות אישית, שהיא חיונית לקיומה של כל חברה מוסרית. כשם שהניסיון להתחבא לא מצליח, כך גם האדם מגלה שכל ניסיון של בריחה מתחושת אשמה הוא בעצם ניסיון לברוח מתחושת אחריות אישית. ולכן יש לנו עוד שלב בהכרה. אחד, אני מתחיל להבין את העניין של טוב ורע. שתיים, אני מבין את המשמעות של זה ואת האחריות האישית שלו. בתחושת האשמה, בניגוד לתחושת הבושה, בתחושת האשמה האדם עומד בפני מול עצמו. ונשים לב שגם רמז לכך, לאפשרות הפרשנית הזאת, יש לי בכתוב, כי כתוב כאן, והתחבא האדם ואשתו, והתחבא בלשון יחיד ולא בלשון רבים. כשדיברתי מקודם, אנחנו דיברנו על כאן, הם ידעו כי אירומים, זה ברבים, וכאן הם ביחיד, באופן מוחלט. האפשרות הנוספת, שלב נוסף בהכרה של האדם, נלמדת אולי מתוך דברי רבנו בחיי, אותו בחיי אבן פקודה שחי בימי הביניים, מאה ה-11 תחילת 12, והוא אומר משפט נהדר, עץ הדעת נותן באוכלו רצון ובחירה. ההבחנה, ההפרה של הצו גורמת להתעוררות המודעות, להתעוררות של המודעות ולמשמעות של הרצון והבחירה החופשית, שהם מייחדים, כפי שכבר היום ציינתי, רק את בני האדם. עצם קיומו של הצו מהווה עדות ברורה לכך שבידי האדם נתונה מעצם מהותו אפשרות של בחירה כיצד לנהוג, כעולה מדברי רבי חנינה. הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. הכל בידי שמיים זה הטבע. חוץ מיראת שמיים זה אתה האדם, איך אתה תבחר לנהוג. בהיעדר יכולת בחירה, אין מקום בכלל לאסור על האדם שום דבר, האיסור מתייתר, וכך גם מלמד אותנו הרמב״ם. לא ייתכן שיוולד האדם מתחילתו, מטבעו, בעל מעלה או בעל חיסרון. היינו, האדם איננו נברא כיצור שמראש מוכרע איך הוא יהיה. אנחנו, הוא לא נברא אלא, מעשה האדם כולם נתונים לו. לו היה אדם כפוי לעשות את מעשיו, היו הציווי והאיסור שבתורה חסרי תועלת. אני חושבת שזה דבר סופר חשוב לזכור אותו. בהיעדר עיקרון של בחירה חופשית אם ככה, אין גם מקום לשכר ועונש. רק הבחירה החופשית מאפשרת. אם ככה, אקט האכילה שכרוך באיציות, הוא שלב הכרחי בתהליך התעוררות ההכרה של האדם את עצמו כבעל רצון ובחירה חופשית, חופשית, כמו גם ההתעוררות של ההכרה בדיאלקטיקה שקיימת בין הטוב לבין הרע, ששניהם אינהרנטים לעולם. היינו, יש האדם נדרש במהלך כל חייו להבחין ולהחליט מה טוב, מה רע בהקשרי חיים שונים. ובהקשר הזה, דרך אגב, טען ניטשה בספרו כה אמר זרתוסטרה, שהמרי, או הוא קורא לזה גם אקט השחרור, הוא תנאי הכרחי לבריאת ערכים של טוב ורע. הרי לנו עוד שלב בהבנה של הצורך באיציות. הטלת האיסור, כמו גם תוצאות הפרתו,
נועדו לפעול להצביע על כך שקיומו של החופש מותנה בהצבת גבולות. במסכת אבות, המאמר הראשון, אחרי שיש לנו את הגניאלוגיה, איך עברו הדברים מדור לדור, יש לנו ההגדרה של מה הדברים שבני אדם צריכים לעשות. הדבר, העמוד השלישי הוא, ועשו סייג לתורה. עשו, אני לא נכנסת עכשיו לפרשנות של זה, אבל הדבר השלישי שאדם צריך לעשות, אחרי של הוו מתונים לבדים וכיוצא בזה, עשו סייג לתורה. היינו הצבת הגבולות. האיסור הוא אמצעי שנועד לעורר את מודעות האדם לכך שבצד האפשרות לבחור את מהלכיו, הוא חייב גם להיות מודע להשלכות של בחירותיו. וקיומה של החירות האנושית מחייב סימת גבולות, מפני שבהדרה של סימת גבולות יש לנו אנרכיה. על זה כתב דרך אגב אריך פרום למי שמעוניין, גם במנוס מחופש. המושג בחירה כשלעצמו מכיל בתוכו איפה את מושג החירות. ובהקשר הזה נראים לי גם דבריו של סרטר, אותו סרטר ידוע לטוב. סרטר אמר, האדם נידון להיות חופשי. כאן אין לו בחירה, הוא נולד ככה. זו מהותו. נידון מכיוון שהוא לא ברא את עצמו. וחופשי, בכל זאת, מכיוון שמרגע שהוא שלח לעולם, הוא אחראי לכל מעשיו. סרטר אמר הכל. מה עוד האדם למד? נשים לב שהשלב הבא שיש לנו, והתחבא האדם ואשתו מפני אדוני אלוהים בתוך עץ הגן. האדם מתחבא מפני האלוהים. מה המשמעות האפשרית של זה? האדם מבקש להשתחרר מנוכחות האל. האל מייצג איזשהו עולם אידיאלי, אבל כדי להתייצב נוכח המציאות, האדם צריך להשתחרר מאותו דבר שמייצג עולם אידיאלי. הדבר הראשון שהאדם עושה עלו, לאחר שהוא אוכל, הוא מכסה את המערומים שלו באמצעות עלי תאנה. למה הוא מכסה דווקא את זה? מפני שזה הביטוי הוויזואלי הכי ברור לאנושיות שלו ולהמשכיות שלו. הכיסוי הזה יוצר איזשהו חיץ בין האדם לבין האל. האדם המורד והמתחבא מפני האל מגלה שהוא קיים גם בנפרד מהאל, ויש לו צורך להציג את עצמו כישות נפרדת. כי כשאדם יוכל להתפתח כישות אוטונומית, הוא חייב להיפרד מדמות האב. כל מי שנמצא כאן והוא הורה, יודע שכדי שהילד שלו יוכל להגדיר את עצמו כישות נפרדת, הוא חייב את הפרידה הזאת, הוא חייב לנתק ולהתנתק. אנחנו לא מכירים, אבל אני יכולה להגיד לכם שלקח לי זמן להבין את הצורך של הבנים שלי להיפרד ממני ולבוא ולהגיד, רגע, הגיע הזמן שתעשי גם את ניתוק חבל הטבור ממש ולא רק בבשר. מכל מקום, ההיפרדות מהאל מתבטאת בכך שהוא מוליד ויולד ואינו בורא. הוא מבין גם את המשמעות הזאת. וההכרה הזאת מקבלת ביסוס וחיזוק בשעה שאדם מגורש מגן עדן, והוא חוזר אל הטבע, אל האדמה, אל האדמה אשר לוקח משם, ואותה הוא הולך לעבוד. בהיותו נפרד מן האל, האדם לומד את עצמו כמי שיש לו גם יכולת שליטה חלקית בטבע. זוכרים שדיברתי בתחילת דבריי על החשש מפני היבריס? זה מתחבר כאן, כי כשאדם לומד את עצמו כבעל יכולת שליטה חלקית בטבע, הוא מבין שהוא איננו אל. ולכן, כדי לעשות את זה, הוא גם נדרש לעובדה ולשומרה. ויש לנו כאן שוב הוכחה מבתוך הכתוב, שאם האדם בגן עדן האידיאלי נדרש לעובדה ולשומרה, הרי שהעולם האידיאלי בזה בעצם לא יכול להתקיים, כי כל מה שצריך לעובדה ולשומרה, הווה אומר יכול להיות צריך תיקון. בהכרעה שלו, שלא להישמע לאיסור, באקט של האיציות, האדם למד את עצמו
כישות שכלית ויצרית. וכך גם עולה מהמדרש שנמצא בפניכם, זכר ונקבה בראם. והמדרש הזה בא ואומר, יש באדם דברים מלמעלה ומלמטה, הצד הרוחני והצד היצרי. מי אחראי לאיזון בין הצד הרוחני לצד היצרי? האדם. אבל מה זה אומר לי עוד? בכל אדם מתקיימת שניות, וההכרה בשניות הזאת היא גם ההכרה בקונפליקט בין היצרים הקיימים בתוך האדם, בין יצר החיים, הארוס, לבין, שהוא גם המכונה היצר הטוב, לבין יצר המוות, הטנטוס, שמכונה היצר הרע. האדם מתוודע מתחד לתפקידם המקיים של שני היצרים האלה, מפני שהאדם לא יכול להתקיים בין רק על היצר, רק על הרוח, הוא חייב גם את החיבור לגוף, אבל הוא מתוודע מצד אחד, הוא מכיר בצורך לכפוף את היצר לצרכיו, כאמור במסכת אבות, איזהו הגיבור הכובש את יצרו, אבל זו גם יכולה להיות הסיבה לכך שהאיסור הוא על אכילה, על משהו מאוד מאוד יצרי, על אכילה שהיא הארוס. ובעוד שהאכילה לאיסור היא, כי ביום אוכלך ממנו מות תומת, הרי שיש לנו כאן בתוך הכתוב כבר את הקשר בין הארוס לטנטוס, בין אכילה לבין מוות. האדם מתוודע לקיום של שני יצרים שמשלימים זה את זה, לא סותרים זה את זה, והם מכוונים את מעשיו, כי אין ארוס ללא טנטוס. מה עוד לומד האדם כשנפקחות עיניו? הוא לומד שהטוב והרע הם שני ניגודים שמקיימים אחד את השני, וקיומו של האחד מחייב את השני. הרי אני לא יודעת מה זה טוב אם אין לי לידו רע, ואני לא יודעת מה זה מה אם אין לי לידו טוב.